שלום, מדברת גלית ברטלה, שף קונדיטור בקונדיטוריית גיא ברטלה בפתח תקווה. שלום, מדבר אורן רביד, שף ויועץ קולינרי. היום באלבמה שבארצות הברית יהיה אירוע מיוחד במינו, פסטיבל בישול ישראלי. לפני כ10 ימים הגענו לארצות הברית על מנת להעניק חוויה קולינרית לאזרחיה ולחבר בין תושבי ראש העין לבין תושבי ברמינגהם וניו אורלינס, הדרום האמיתי של ארצות הברית. יצאנו במסגרת תוכנית שותפות 2000 של הסוכנות היהודית למשימה מיוחדת במינה, להכניס את ישראל לתוך האם של התושבים דרך המטבחים שלהם. יחד עם נועם בסון, שף בגן הפקן, רקמנו ארוחות בכינוכים אותנטיים ומודרניים שיש לראש העין ולישראל להציע. בשבוע הקרוב נמשיך גם לבשל עם הקהילות היהודיות והמקומיות, נשתלב במסעדות המובילות בארצות הברית ונכין איתם בישולים וכינוכים ישראלים. כי כולנו יודעים שאוכל הוא שפה שמחברת בין אנשים. בוקר טוב ישראל. שבע, בגלי צהל.